vedere. Va se votar e le va. Ma si a roli parece. Ma so tres bonefe. תחשוב עם הלב שלך, ומה שיכול להתפרש, שאדם יחזור אל הלב שלו, הוא יפקיר את הלב שלו, את הפנים שלו, את הנשמה שלו, והוא צריך לחזור אליה. מה שכתוב הרבה פעמים בספר אורות התשובה, כגון בסגנון הבא, ישוב אדם לעצמו, ואז ישוב אל האלוהים. כלומר, שיטה שלמה של הרב קוק, שאין סתירה בין לשוב אל האלוהים ולשוב לעצמו. אף על פי שבכל העולם המערבי זה נתפס כסתירה. והחל מרד לפני 400 שנה נגד הנצרות, בטענה שהיא שמה את האל במרכז החיים, ומתוך כך מדכא את הפרט שנרמס הוא שום דבר. ולא שכנע אותם לומר, לא משנה, צריך מסירות, לא שכנע. זרמים מאוד חזקים משכו לכיוון הזה, ולכן אמרו לדת שלום. מעד עכשיו מרכז העולם זה האל, מעכשיו מרכז העולם זה אדם. עד עכשיו אדם צריך להתארגן על פי האל, מעכשיו האמונה באל צריכה להתארגן לפי האדם. אנחנו לא צריכים, הם אמרו, להמציא את הגלגל מחדש, ככה זה היה. ביוון העתיקה, חדש יווננו כקדם. יוון העתיקה, מרכז העולם זה אדם, והאל, או האלים, חגים מסביבו, האלים. כל מה שאתה רוצה עשה, ונסדר לך האל, שהולך בדרך הזאת. יש אלת היופי, אלת החוכמה, אלת השלטון, אל הרפואה, אם אדם הוא חולה, אל האש, אל המים, כל מה שאתה רוצה, רק תגיד, נסדר לך עשרות אלים, מאות אלים, ותאמר לך. וככה יש כמה מאות שנים אותו מרד, שאומר האדם הוא המרכז, ואני אסדר לי לא אדם בצלם אלוהים, אלא אלוהים בצלם האדם. אבל אנחנו אומרים שזה לא סותר. הכיצד? הרי בתורה, זה אסור, זה אסור, זה אסור.
זה מצמצם את התענוגים. זה חובה, זה חובה, זה חובה. לא נותנים לבן אדם לחיות. אלא אם כן, אתה שוב, לייט וכן הלאה. הקושיה הזאת, קושיה ידועה, קושיה של התיכוניסט המצוי, שבא אל הרב ואומר, לחבר שלי יש שאלה. למה? אנחנו הדתיים, הכל אסור, למה? אומר לו הרב, תראה. תגיד לו שישאל אותי ישר ויגיד שזה בשביל חבר. הטענה הזאת נובעת מבלבול שהוא מאוד מאוד מקבל פיתוח ותמך, בלבול בין עושר ותענוג. כשאדם מחפש עושר, זה לגיטימי, זה טוב, זה נפלא, אשרי יושב בטח. אבל לא להרבה בין עושר ותענוגים. האדם, עלי אדמות, אינו מאושר. מחקרים, סטטיסטיים, כמה שאתה רוצה. אז הוא חושב, לפצות זאת, לתקן זאת, על ידי תענוגים. וכל הזמן ממציאים תענוגים חדשים. אוכל חדש, סרט חדש, בגד חדש, בילוי חדש, ספורט חדש, כל הזמן תענוגים ושעשועים חדשים. מה הבעיה? יש גם תענוגות כשרים. כגון לאכול קוטג', טונה עם תירס, וגבינה כשרה. זה נכון. הבעיה עם התענוג, שהוא גירוי חיצוני, ומתוך כך חולף. אתה לא יכול לאכול קוטג' כל היום. וגם גבינה. ואז אדם חוזר לאומללותו. זה לא פנימי, זה חיצוני. זה נותן הסתה זמנית מן האומללות. אז האדם הבודה, אני חושב, שהחיים זה כמה שאפשר רצף של הסחות. ואמרתי קודם, זה מקבל תמיכה ופרסומת. תוכל לזה תתלבט, ככה תבלה פה, תבלה שם, תבלה באבו דאבי, תבלה פה. למה הפרסומת עושה את זה? כי היא מקבלת כסף. מי מקבלת כסף? מבעלי ההון שמרוויחים מהצריכה. לכן הם צריכים כל הזמן להודד את הצריכה. תצרוך, תצרוך, תצרוך. אם תצרוך פחות, הם יפשטו את הרגל. התקשורת ממומנת על ידי העשירים, והעשירים מעודדים תענוגנות. אחרת, לא הרוויחו כסף. יש הרבה עשירים. 200 עשירים בעולם, יש להם הון, כמו 80% של המין האנושי. גם בארץ יש עשירים.
שמרוויחים מיליון שקל ליום. מבקשים ממנו שייתן יום אחד לישיבה, לא יודע יום. אם אפשר יום, שעה. הזיהוי הזה בין עונג ואושר, הוא אפילו מופיע על ידי הצנזורה בספרים. כי הספרים, יש הוצאות ספרים ששייכות או ממומנות או מסובסדות על ידי העשירים. הוא כותב אושר, מתקנים לו. אושר ושמחה. נכון? צמד. אושר ושמחה. אבל זה לא אותו דבר, אושר ושמחה. אנחנו לא נגד שמחה. ספר מסילת ישרים, סוף פרק א', בבקשה, תהנה. אבל תזכור שההנאה היא לא החיים, אלא יכולה לעזור לחיים. אם יש לי מיזוג אוויר, זה עוזר. אם אני לא רעב, זה עוזר. אם אני בריא, לפעמים גם אומר הרמב״ם, אדם כואב לו הראש מלימוד גמרא, הוא רוצה קצת להתאוורר, הולך למרפסת, מסתכל על הנוף המרהיב, וחוזר. בסדר. אבל זה לא עיקר. ומה זה האושר? לא יגדר. האושר זו ההרגשה הפנימית, ההכרה הפנימית, שאני ממלא חובתי. אז אני מאושר. חובתי כלפי ריבונו של עולם, חובתי כלפי אשתי, כלפי האומה, כלפי חברים, ממלא חובתי. מילוי החובה גורם לאדם אושר. אפשר גם לומר שמחה. רמב״ם הלכות סוכה ולולב בסוף, צריך לעבוד את השם בשמחה. שמחה על מה? שמחה שאתה עובד את השם ושאתה מכן מצווה. על זה הוא מאושר. והוא יכול להיות מאושר גם אם הוא רעב. כי אין לו כסף לגדות אוכל. אבל הוא מאושר כי הוא לא גנב, הוא מאושר כי הוא נתן את האוכל הזה לילד שלו. אז הוא מאושר. הוא אפילו מאושר אם שורפים אותו על קידוש השם. אם כי עדיף לשרוף את האחרים על קידוש השם. אבל... איך זה הבדיחה? הכדור הפורח יש חור, עומד להתרסק. זה הבדיחות של הילדים. יהודי, ערבי וגוי. יהודי, ערבי וגוי. אומר, הגוי, בשביל המולדת, אני מוסר נפשי, אני קופץ. טוב, יפה מאוד. בא התור של היהודי, בשביל המולדת, להציל! אני זורק את הרב. אנא לא לספר ברחוב שיחשבו שאנחנו מסיתים דברים כאלה. בספר תהילים, 80 פעם, אשרי. אשרי יושב איתך. אשרי עם שככה לו. אשרי עם שהשם אלוקיו. אשרי האיש אשר לא הלך בצד רשעים וכויום. אשרי תמימי דרך. אשרי. גם כשדוד נזרק מן הבית בתור ילד, הוא היה אשרי. גם כשהוא חי זרוק עם פליטי מסגרות חינוך ורווחה, אשרי. גם כששאול רדף אותו, אשרי. אבשלום רדף אותו, אשרי, אשרי, אשרי. גם כשהוא במדבר והוא צמא, לא מה לשתות, אשרי. לפעמים הוא לא אשרי.
אחרי בו נתן הנביא אל דוד המלך אחרי מעשה בת שבע, הוא לא אשרי. אם הוא חוטא, הוא לא אשרי. אם הוא לא חוטא, הוא אשרי. קושיה, מה שאמרת, הגיוני מאוד. אנשים לא מבינים את זה, תמיד יש קושיות כאלה. מה אביי לא מבין מה שרבא אומר, רבא לא מבין מה שאביי אומר. פה זה לא אביי ורבא. פה זה האדם הכללי, ואללה, הוא לא מבין. תשובה. הוא לא רוצה מאמץ. תענוג, זה לא מצריך מאמץ. לוקרים קוטט, אוכלים. זה לא מאמץ גדול להרים כבית. אבל אושר, זה מצריך הרבה מאוד מאמץ. ואדם, הוא לא רוצה להתאמץ. הוא עצלן. הוא לא רוצה לעבוד. הוא רוצה שהכל יבוא לו בקלות. בקלות זה יכול להיות רק עונג. הוא לא רוצה להתחתן. זה מאמץ להתחתן. הוא רוצה לזנות עם בחורות. זה לא דורך, צורך מאמץ. הוא נהנה, היא נהנה. נפסיק ליהנות, שלום, נקסט. כלומר, הוא לא רוצה ילדים. ילדים זה כאב ראש, מפוצץ. בשביל מה לא ילדים? אדם, הוא לא רוצה מאמץ. הוא לא מחפש עושר. שלו, הוא בוודאי לא עושר של אחרים. מי שמחפש תענוג אחרים, הוא מאושר. אמר ישראל זלנטר, הגשמיות של חברך היא הרוחניות שלך. אם אני נותן לו אוכל גשמי בשבילי, זה רוחני. לכן התשובה בשבועות האלה לבחר, התשובה היא קשורה לאושר. הרבה פסקאות בורות התשובה, שהתשובה מביאה לאדם אושר. קושיה, היא מביאה לאדם צער. כי אני אומר, אני לא בסדר, אני כיפות מצבון, צער. קושי ידוע. אמר פרויד, זה לא בריא, נקיפות מצפון. זה מביא לנרוזה ולפסיכוזה. צריך לשחרר את האדם מנקיפות מצפון. זה מצייר נקיפות מצפון. מה לא מצייר את האדם? להתענג. יש באדם נטייה עמוקה, עמוקה, עמוקה. זה הפנים פנימי של האדם. יצר ענק. אדם הוא יצור נהנתן. אחר כך באים המחנכים, ואנשי הדעת מבלבלים לך במוח. זה מותר, זה אסור, זה אסור, זה מותר. גורמים לך נקיפות מצפון, ועושים לך את החיים. שתחרר, שתחרר מזה. תהנה. יצרה בהנאה, ובמיוחד ההנאה בהי הידיעה, יצרה לרעי. עד כאן דבר. זה נכון שבתשובה יש צער. נכון, נקיפות מצבון יש צער. אפי הרבה אנשים מתעלמים. מנקיפות מצבון, מתעלמים, מטעויותיהם, מתעלמים.
נכון? זה צער. נכון? זה לא עונג. אבל זה עושר. זה צער ועושר, כן, כן. הצער הזה הוא עושר. אשריך שאתה מצטער. ברוך השם שאני מצטער. אמר אחד לרבו, חודש אלול, אני מרגיש זיפת. אמר לו רבו, אשריך. אם לא היית מרגיש זיפת, זה היה סימן שאתה בעצמך זיפת. כי זיפת לא מרגיש זיפת, אלא כיוון שאתה לא זיפת, אתה מרגיש זיפת. אשריך. יש יותר. אחד בא אל רב ואומר, אני זיפת, ואני לא מרגיש זיפת, וזה מצער אותי. אשריך, שזה מצער אותך, שזה לא מצער. אז יש לך תקווה. אבל מי שחוטא, ואין לו נקיפות מצפון, הוא עבוד. רמב"ם 8 פרקים פרק ב', הוא עבוד. בגמרא עשה אדם עבירה ושנה בה נעשית לו כהתר התמכרות לעבירה, הוא לא מרגיש שזה עבירה. זה נכון שבתשובה יש צער, אבל אומר הרב קוק באורות התשובה, התשובה לא באה למרר את החיים אלא היא באה להנעימם. אבל אמרת עושר ולא עונה. אגב, ענה לנעימם נועם מיליון. מי נועם השם עלינו, מוזל. נכון, תורה זה חובות. אבל זה חובות נעימות. יש לי החובה הנעימה להציג בפניכם את המנהל הבא של מחלקת וזה. זו חובה. נעימה. ספר משילת ישרים. מה חובתו של האדם בעולמו? להתענג. סתירה במילים. חובה להתענג. נגדר? להתענג. תהיה מאושר. אם הוא ממלא חובתו, בזה הוא מתענג. זה צריך בשביל זה לקרוא עוד 4 שורות במסילת ישרים. ומה הדרך להתענג? למלא חובתו. לקיים תורה, לקיים מצוות. אז הוא מתענג. מתענג במובן, הוא מאושר. כמו שאמרו רבותינו, שהאדם, אדם נברא כדי להתענג. שאלה טובה. איפה אמרו רבותינו? איפה אמרו זאת רבותינו? לא בתורה, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, לא באחרונים. יש הוצאות, כל הזמן יוצאות הוצאות חדשות של מסילת ישרים. ואין מקור. אבל יצאה הוצאה אחת של מסילת ישרים. עם מקבילות מספרים אחרים שלנו. כתב הרבה מאוד ספרים. כל הספרים שהוא כתב זה ספרי נסתר. הספר הזה זה ספר נגלה. זה גם נסתר, אבל נסתר שבו נסתר, והוא נראה נגלה. יעשו לו צרות צרורות, אמרו לו שאם יורתו ספרי נסתר, זה בבית הסוהר וזה וזה. אז הוא כתב מסילת ישרים שזה נסתר ולא מרגישים שזה נסתר. קיצור, שם הוא בא המקור מספר אחר של הרמח"ל. והמקור הוא בספר הזוהר. נו, על זה דיברנו. המקור שהעולם נברא כדי להתענג אל השם. זה בספר הזוהר. איך להתענג? על ידי מילוי חובה. הכהנים, אשר קידשן מצוותיו וציוונו, לברך. בקדושתו של אהרון, סימן דבר אדם ישראל, ואהבה.
הוא שמח שהוא קיים את המצווה הזאת. אבל זה מצווה, זה ציווי, זה עול. ריבונו של עולם, אומרים הכהנים, עשינו מה שגזרת עלינו, זה גזרה. זה גזרה, אבל גזרה נעים. טוב לגבר כיסא עול מנעוריו, אנחנו מודים. התורה היא עול. גם לימוד גמרא זה עול. תגיד, אין לך ספר כזה יותר פשוט בלי כל הזה? שחרר לי כמה שורות, כבר לא יודעים מנגד מי, יורים כוחותינו על כוחותינו. אין לך, אין לך, מה, מה, זה עול. במיוחד רש"י פחות בא לקראתך, אבל התוספות. הוא עוד יותר מסבך. חשבת שהבנת, הוא אמר לך, לא הבנת כלום, לא, לא, זה לא נכון. כי שם במסכת אחרת זה כתוב אחרת. לא, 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 למה? למה צר בעלי חיים סתם, למה? אז היה אחד, זה בדיחה. כל תוספות שהזמן אותו, לקח מספריים, גזר, שם בגזר. אמר לו מחודד אחד, ומה עם התוספות בצד השני? אמר, אוי לרשע, אוי לשחית. נכון, זה עול. אבל זה עול הפוך. לכן אנחנו מבינים מה שכתוב, שישוב אדם אל עצמו. לא ישוב אדם אל עצמו במובן המודרני של התחל לפני כמה מאות שנים, וכל החומר הפוסט-מודרני של עצמו, זה מה שמתחשק לו, מה שהוא נהנה. אני במקום ללמוד תורה, הולך לטייל בטבע, כי בזה אני שב אל עצמי. ובמקום לצום ביום הכיפורים, אני אוכל, כי בזה אני שב אל עצמי. לא נכון. אתה לא שב אל עצמיותך הפנימית האמיתית. אבל מה היא מציאותי האמיתית, האמיתית? איך אני יכול לדעת? תקנה קיצור שולחן ערוך. ותדע, תקנה מסילת ישרים, ותדע. אז יש אשליה, שיש קיצורי דרך, שאדם יכול להיות מאושר על ידי תענוג. ותענוג, זה מהיר מאוד להשגה, תענוג. לישון זה תענוג, לאכול זה תענוג, לטייל זה תענוג. העולם מלא תענוג. בשבת להתענג בתענוגים בארבורים מוסתרתקים. רבינו הרב סודה אומר, אני לא מבין מה שרים להתענג בתענוגים בארבורים מוסתרתקים. אתה רוצה לאכול בארבורים מוסתרתקים? אין בעיה, אבל זה לא נושא השיר. אבל בכל זאת, יש הרבה זמירות שזה הנושא. בשבוע כל כך קשה. אין מה לאכול, שבת. אז אדם יש לו אשליה של קיצור דרך. אין קיצורי דרך. האדם המודרני הוא בדיק. שכח, מה התענוגים המהירים בימינו? אלכוהול. סמים, סמארטפון, ספורט אתגרי, הימורי. זהו. אלכוהול, פעמים מכבדים אותי וזהו, בחרחה, על יין, לא יודע מה, ברית מילה, משהו. אני לא שותה יין, רק מסמארטפון. אני שותה כוס יין, תוך חצי דקה הראש שלי מסובב. אני כבר רגיל. כזה מתענג ותענוגים, זה מהיר. גם אלכוהול, סמים, מהיר. גם סמארטפון, מהיר. כל מיני סרטים וזה, על ביל, גונב סוסים, ודברים יותר גרועים. ואדם הוא לא יודע למה הוא לא מאושר. אסתר, אסתיר פניי.
אדם לא מאושר, כי הוא רחוק מהשם. ידוע, ספר קהלת, זה נפש לא תמלא. למשל, בת מלך שהתחתן עם עירוני, העירוני נותן לה כל מיני דברים יפים, תפוחים, תפוזים, אבל זה לא מעניין אותה, אם היא מתגלגלת לארמון. פחות מזה לא יכולה. הנשמה היא בת ריבונו של עולם. היא לא יכולה פחות מזה. אז האדם לא יודע את זה. והבת מלך היא לא בארמון המלך, זה נקרא אסתר פנים. אבל יותר גרוע. אם הוא יודע למה שיש אסתר פנים, אז הוא יכול לעשות תשובה. אבל לפעמים הוא בדיכאון, או כמעט תמיד, והוא לא יודע למה. אז זה אסתר, אסתיר. הסתרה כפולה. איך זה השיר? גם בהסתורי, בתוך הסתורי. משהו כזה שיר. וזה מילים של רבי נחמן מברסלב. גם בהסתורי, בתוך הסתורי. אני שם, לא חושב. הסתר כפול. הוא לא מחפש את ריבונו שלו. הוא לא עושה תשובה. הוא מפחד מהשמה. אבל זה לא לציין. כשהדיכאון מפני השמה, יש שני סוגים, שלושה סוגים. אם בואו בספר אותה תשובה בפרק, לא זוכר. בית. יש הרגשת תשובה מפורק. אני לא ביררתי בפרט המזון, זה חמור מאוד. חמור. אבל יש הרגשת תשובה כללית. אני לא בסדר. אני רחוק מריבונו של עולם. לא בגלל חד זה או חד זה, זה באופן כללי. אני לא שווה, אני לא שווה. גם זה אפשר לעשות תשובה. זה על ידי החלטות גדולות, כלליות. ויש סוג שלישי. יש לו צער על העולם. יש לו צער על המצב של המסיר. על מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול לעשות. אבל הוא לא יכול להצטער. על המצב הביטחוני והכלכלי, ועוד יותר המוסרי. יש לו צער על העולם. על מה? כנ"ל. מלחמות. עוני. פשע, הוא מלא צער. אז אם זה ככה אפשר לחיות רגע. לא אמרנו רגע. מזמן עלינו לשבח, טוב. מזמן תיקון חצות, טוב. במיוחד הצדיקים הגדולים, הם מצטערים על צערת העולם. על צערת השם. תיקון חצות. אדם בוכה על צער שלך. אבל תיקון חצות נתחלק לשני חלקים. תיקון רחל, תיקון לאה. תיקון רחל בוכה, רחל מבכה על בניה. תיקון לאה הוא שמח. גאולה, יהיה גאולה. ימים שלא רואים תחנות, כמו שבת, כזה. תיקון לאה ולא תיקון רחל. כל שנת שמיטה תיקון לאה ולא תיקון רחל. כי שנת שמיטה זה כמו שבת. שבת. אז מה אני יכול לעשות? זה... אני לא יכול לעשות הרבה. אני אעשה מה שאני יכול. נחזור לצער של היחיד. לצער של היחיד.
הוא סימן שהוא לא נרכב. הבשר המת אינו כהן. הבשר החי כהן. זה קרש, זה מצוקה בריאה. זה קרש קפיצה לעלות. זה לצאת אל הדרך. במילים פשוטות, זה לקיחת אחריות. זה תוכן הגידול. אשמנו ובגדנו בזה. הרמב"ם אומר דבר, כולם דנים בדברה. הוא לא כותב שיש מצווה לעשות תשובה. אלא יש מצווה של וידוי. כשיעשה תשובה, יתוודה. מה זאת אומרת אין מצווה לעשות תשובה? תשובה. של הרב קוק למשל, לא, זה, מנחת חינוך אומר אין מצווה לעשות תשובה. אתה רוצה לעשות תשובה, אתה רוצה לסבול, תסבול, אתה רוצה לא לסבול. קשה. אומר הרב קוק, זה מצווה כללית לעשות תשובה. כל החיים עושים תשובה. התשובה פירוש יש לך בחירה חופשית. התשובה פירוש יש לך אחריות על עצמך. התשובה פירוש שאתה צריך לעלות כל הזמן. זה מה שחושב הרמב״ם, זה מצווה כללית, זה תוכן כל החיים. עובדה הוא אומר, ובהלכות תשובה לעזור איזה פרק אולי פעם. וכיוון שיש לאדם בחירה חופשית, ישתדל לעשות תשובה. קושי הלב, מה זה ישתדל? יעשה תשובה. כן, זה לא עולה בפקודה לעשות תשובה, עושה תשובה נובל, תשובה נובל. ישתדל. יש שני מובנים למילה ישתדל. ישתדל. או, ישתדל. שינוי בניגון. ישתדל אדם להתפלל במניין. מה אתם זה? לא השתדלתי. לא, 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 לא. יש הגדרה להשתדל. אם אתה בדרך, לא בדרך, מיל. 18 דקות הלוך, 18 דקות חזור. זה הלהשתדל. ואם זה ממילא בכיוון שלך, 4 מיל. 72 דקות, תלך, ממילא זה הכיוון. זה לא להשתדל במובן הרכרוכי והמיואש. אלא התאמצות, השתדלות. אבל זה לא מקסם שם. לכן אומר הרמב״ם, תשתדל. כל החיים שלך, תשתדל. אנשים עושים וידוי בגוף שני. אתה אשם אתה בגד. בגוף שלישי, הוא אשם הוא בגד. לא, בגוף ראשון. לקיחת אחריות. אבל אדם לא אוהב לקחת אחריות. להב. אם אני לא אחראי על מה שעשיתי, אז אני לא יכול לתקן. אז אני אבוד. אבל אם אני לוקח אחריות, סימן שאני אחראי. זה בא ממני. רבי נחמן, אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, תאמין שאפשר לתקן. גם זה יש מנגינה, אני חושב. אני לוקח אחריות. אחריות על החטא ואחריות על התיקון. אני יכול לתקן. כל זה נכלל ושיב אותה אל רבך. וכאמור, אנשים לא רוצים את זה. כי הם עצלנים. מסילת ישרים. פרקים. וו. זין, חט, תת, ארבע פרקים, מלחמה בצלנית. הדלת סובבת על צירה, והצל על מיטתו, מסתבל, עוד מעט תנומה, עוד מעט תשכב, הוא עצלן. יש לו מרכיב עצלני. האבנים עצלניות. יושבת על המקום,
לא זה זה. נו, אבן זוזי, מה זה אתה צריך לבנות? הצמחים. קצת הצמחים. הם מוברגים במקום, בוא, בוא צמח, בוא, בוא. לא, לא, הנה אני פה. קצת, טיפה לא הצלם. אבל יחיים, יש חרוצים וזה. אבל הם אוהבים גם לנוע. הדוב אוהב קצת לישון. לא, לא הרבה, 6 חודשים. וזה חוטף איזה תנומה בבית הלוויד רעש. חצי שנה. איזה מטורף. הצלנים. ואדם גם. זה הכוחות הרוחניים שבאדם. כוח האפר, כוח המים, כוח הרוח, כוח האש. התכונה של האפר. אבל שיש בזה דבר טוב. להיות יציב, יציב את המדרש, יציב את התורה. הוא עצר. 4 פרקים מלחמה נגד עצמו. וישכם אברהם בבוקר, הוא לא עצר. רות ותרק היא מתאמצת, היא לא עצרת. חז"ל דורשים על הפרוק, פסוק ותרק היא מתאמצת, זה אברהם אבינו. אברהם אבינו היא מתאמצת, היא. מלחמה נגד עצמו. מידת הזריזות. קונים זריזים. כל המצוות. לכן, כתוב בתורה ובנביא יהושע, חזק ומת, חזק ומת, חזק ומת. בגמרא ברכות ל"ב, 3 דברים צריכים חיזוק. במבטא אשכנזי, חיזוק. אין שום הבדל, לא חייבים לדבר בעברית משובשת. תורה, תפילה, דרך ארץ, שכחתי. תורה, תפילה, מעשים טובים דרך ארץ. אני לומד וזה קשה וזה קשה, חזק ומת. אני מתפלל, לא מצליח לכוון, מתפלל ולא מועיל, חזק ומת. אני עובד דרך ארץ, לא מתפרנס, או כמעט, חזק ומת. אני עושה טובות לאנשים, יורקים לי בפנים, חזק ומת. מה פירוש חזק ומת? אם אתה רוצה לפתור את 4 הבעיות האלה מתוך עצלנות, תדע מראש שלא תצליח. אבוד מראש. זה קשה. יהושע בן נון 3 פעמים חזק ומת. רש"י, חזק ומת במלחמה. מלחמה זה קשה. עד מתי תאכל חרב? מתי יהיה שלום עכשיו? לא יודע מתי, בינתיים צריך להתאמץ בצורה. דרך ארץ, עבודה, צריך לעבוד קשה. אין לי עבודה, זרקו, עבודה אחרת. אבל אם לא מצאתי עבודה אחרת, אין לא מצאת עבודה אחרת. לך לנקות מדרגות כמו אבריחים, לא רק אבריחים. גם ילדים קטנים שאין פרנסה. רבנים עלו מתימן, שלחו אותם לנקות שירותים. ביזיון שאי אפשר לתאר, אבל הרבנים לא ראו את זה כביזיון. ביזיון זה לחיות מכסף של אחרים. לחיות מעבודתך זה לא ביזיון. ביזיון זה מתנת בשור ודום. לא יודע איך אומרים מבטא תימני. זה ביזיון. חריצות. יש הבינון, 3 דברים. צבא, עבודה ותורה. חזק ואמץ בתורה. כן, אתה צריך לרבוש את הארץ, אתה צריך לנות את האומה, צריך רצון חזק כדי להצליח בדברים. אמונה חזקה, רצון חזק. ודאי בשביל לבנות את האומה צריך כלכלה, צריך ביטחון, ודאי, ודאי. אבל מעל הכל, בתוך הכל,
תרי רצון חסר. אם כן, תירצנו את הקושיה שאמרנו. מה העניינו של האדם על יד המון? הוא או ריבונו שלו? ריבונו שלו. או מתוך כך? זהו. אמנם כתוב, ישוב אל עצמו, מתוך כך ישוב אל אלוהים. ברור. כי בזה שהוא שב אל אלוהים, הוא שב אל עצמו. עד כאן. שבת שלום בקרוב.